גל אייזנקוט בן ה-25 שירת כחובש ולוחם חי"ר בחטיבת המילואים 551. כוח הגדוד שלו זיהה ליד ג'באליה פיר מנהרה פתוח, וכשהתקרבו אליו הראה פיצוץ עז של מטען. גל פונה לבית החולים, אבל שם נקבע מותו. אביו, חבר קבינט המלחמה, גדי אייזנקוט, קיבל את הבשורה הקשה בעת שהיה בחפ"ק שניהל את אחד הקרבות ברצועה. הוא קיבל הודעה מרמת האוגדה ונסע לביתו. אני השתדלתי להשאיר את המשפחה שלי מחוץ לעשייה הצבאית שלי. ניסיתי בשנים הראשונות שלי, כשהייתי מגיע הביתה, לקחת את הנשק, לשים בתיק, שהילדים שלי לא יראו את הרובה. שיהיו להם חיים נורמליים. حبيبي بموت شويه شويه في كمان كلمات شويه